את רוצה לחסום את ביבי, ואפילו מוכנה להצביע לכל מי שמבטיח לך להחליף את ביבי. אבל שלי לא תחליף את ביבי, וציפי לא תקים ממשלה, ויאיר לא ינהל את המדינה. אז מה הם יעשו? אי אפשר לדעת. או שלא יצטרפו, או שכן יצטרפו לממשלה של ביבי. עם החרדים, ועם המתנחלים, ועם הימין הקיצוני. הפעם את יכולה להצביע גם בעד הערכים שלך, וגם נגד ביבי. מרץ, הכל שלך בטוח, מרץ.